אז איזה כיף זה לברך אותך, דוקטור שאול היקר, מפעל חיים, גם כתבתי לך. אנחנו לא מכירים הרבה שנים, אבל מאז זה שנים איכותיות. אני צמחוני ואני טבעוני ואתה מלווה וזה פשוט כיף. עשית מפעל מקסים ומה שנשאר זה רק הרבה הרבה בריאות ואריכות ימים. וחוץ מזה, הזמנת אותי ליום הולדת שלי היום. אז מזל טוב פעמיים. תודה ולהתראות ושנשתמע בעשור הבא. שמעון. שאול, שיהיה לך המון המון מזל טוב. כיף לי לעבוד איתך. אתה מהווה באמת השראה לבריאות. ואני מאחלת לך אושר ואושר יחד עם קלרה. תמשיך להיות כזה בוס אכפתי. שאפשר גם לצחוק איתו הרבה. ורק בריאות ואושר מכל הלב. לשוואל, ברכות מגרעין גזית, ליום הולדתך ה-70, כל טוב, הרבה בריאות. או, הנה דבורה לבעל, דבורה לבואי לברך, יו, עכשיו תורך, עכשיו אתה צריך לברך. יש פה עוד כמה רופאים, אז אני מזהיר אותם שיכול להיות שאני יורד עליהם קצת, אבל תקדרו בסבלנות. להפך, תענו גדול לראות את זה, חומר למחשבה. נראה נהדר, ורק תמשיך ככה. ניצה אמרה שאתה מתעסק בבריאות. בבריאות. אלה הבייביס שלי, כל הספרים האלה. אז אחר כך אנחנו נדעת גם לראות אותם. תסתכלו. מה, כל כך הרבה? 150. כמה? 150. ספרים, אתה הוצאת? כן. לא אני כתבתי. לא חשוב. שאול. אנחנו מכירים מגיל 16, לאורך כל דרכו ליווינו אותו. והוא בחור נפלא, אין מה להגיד, בחור נהדר. אני הייתי מדריך שלו בצופים. זה הקשר, אבל אחרי זה נפגשנו הרבה. הנה הסיני שלנו, הסיני שלנו. מה אתה עושה פה, שאול? יש לי כאן. אתה כמו חתן? חתן? גזור יפה? תשמעי, כל האנשים אני בטוח באו בשביל לשמוע את ההרצאה שלך. מה שאתה עשית זה ממש... אני גם אומר דברים יפים. מהפכה. לא, מהפכה בחיים של האנשים אתה עושה. אני שמח. מה קורה? הנה הבת הקטנה שלי. אני בין המעריצים של שאול טל. אני מכיר אותו מזה רבות בשנים ואני מברך אותו שיצליח להיות בין המולים המצליחים כשרוב המולים נפלו הוא היחיד שיצליח ויבורך על כישוריו הרבים כן, אני רוצה להגיד כן. אני רוצה להגיד לשאול אני רוצה לאחל לו המון המון מזל טוב ולהגיד לו שהוא עושה עבודה נפלאה ולהרים את המודעות בכל הארץ ובעולם ושנזכה להרבה שנים פוריות ושנזכה לעשות את הספר הבא ביחד שאול, אני אוהבת אותך יום הולדת שמח הרבה בריאות רוני, אז מה גם אני אגיד עכשיו כמה מילים שאול הוא, לא, אני לא אומרת עכשיו כי הוא הבן זוג של הסבתא של הילדים שלי אני לא מאמינה, באמת? סבתא קלרה, כן אז רגע, בוא נלך להגיד לשאול יום הולדת שמח תגיד לו, יום הולדת שמח, בטח איזה יופי, הוא גם שובב נוסף לכל שאול, לא ידעתי שאתה שובב טוב, יאללה, להתראות טוב, אני לא יודע מה יותר חשוב עובדות היסטוריות או מיתולוגיות אבל נאמר לי פה שאני הוא זה שהמציא לשאול מטלון, היום נקרא שאול טל, את השם זיסי. עכשיו, אני לא זוכר בדיוק למה, אבל הוא היה באמת מתוק, הילד הזה, מאוד מאוד מתוק, ואהבנו אותו. אני חושב שאני מהראשונים בהתקהלות הזאת, מבין הראשונים שהכיר את שאול. שאול נולד בשכונת ארי. שכונת ארי היה קיבוץ של שלושה רחובות. א' עבור אלקושי, זה הרחוב ששאול נולד בו. הרי שהוא רוזנבום, זה הרחוב שאני גדלתי בו, נולדתי, ויוסף אליהו, שזה רחוב שמחבר את אלקושי
ואת רוזנבורג. כך שאני מכיר את שאול, אני מניח, מגיל כמעט אפס. ואני... היינו חברים טובים מאוד מבית ספר דובנוב, ואחרי שאני עזבתי את דובנוב, דרכנו נפרדו, ופגשתי אותו במפגש של בוגרי דובנוב לפני 4.5 שנים, והמפגש הבא זה היום, ואני מאוד מקווה, שאול, שאחרי שאני אחזור מארצות הברית, אנחנו נחדש את הקשר, אני אתקשר אליך, מפני שאתה מבחינתי עדיין זיסי. זהו. אולי, אולי בזכותך אני אטפל בסוכר דרך תזונה נכונה. זה היה לי שווה. לשאול מאחלת לך את כל מה שתאחל לעצמך. הרבה הרבה יזמות והמשך בחיים. אנחנו מאחלים לו. את יכולה לבוא לאחל גם. ואת יכולה, את יכולה לשחרר אותנו, אנחנו הולכות להרצאה. תודה רבה. אתה נולדת בעל כושר? אז אני אולי האדם מכל החבורה הזאת. אתה הראשון. אני הראשון. נכון. אמרתי להם. נכון, נכון, אתה הראשון. הראשון שמה? שמכיר את... אנחנו שיחקנו סטנגה בשכונה. הוא היה... סטנגה, נו. במדרכה. תפגוע בשפיץ של המדרכה ולחזור. אתה אולי לא זוכר, אבל קראנו לשכונה שכונת ארי. זה הקלטתי פה. א' זה על כושי. רוזנבאום, יוסף אליהו, זה חיבר את זה. ואני הייתי עלוב בשכונה בריצת סיבוב קטן. סיבוב קטן היה על קושי, יהודה הלוי, לא היא בן גבירות, הגדול כלל גם את הנביאים. זה לא הייתה לי. הוא היה ספורטאי רציני, דני. לא הצטיינתי בשום דבר. אבל הייתי בחור ככה מעורב וחברתי. מה שמה שלה, של השכנה שלך, שהייתה כמו גבר? שאני תיכופתי. תיכופתי, אתה רואה אותה, אתה שומע? לא, אני יודע שהייתה רופאה. כן, כן, אבא שלה היה גם... היה קהנוביץ' שלה רופא, קהנוביץ' שלה אבא חורג שלה. היא הייתה בת של אמא שלך, היה אימוביץ' עם קהנוביץ'. ואני יודע לימים, תראה, למדתי יחד איתה לבגרות. היינו באותו תיכון. בכל אופן, אני אחזור, אני אתקשר. יש לי הרבה מאוד דברים לומר לך, גם בקצרה. אז מה הם עשינו? נשיקוי.